ספה, לא קנצוץ. יאללה מותק תרגע. מותק מה אתה? אם אתה חושב אני נותנת כפה בום לפנים שלך, נו מה קרה? הוא חושב שהוא מדליק אותי מדורה מכוונת מטרה, בום בום ופוגעת. נו תקום מהרצפה, קום קום לא לגעת. לא הכל אני יודעת אבל מבינה במוזיקה, נותנת במלודיה שגורמת לך לזוז איתה. כולם רוקדים עכשיו, שמח זה מה שבטוח. כולם רוקדים עכשיו, איתנו זה מה שבטוח. אם אשאר איתך, הרווחתי זה מה שבטוח. והנה לך איתך, והנה זה. איזה היי, כל מי שאתה מכיר נמצא פה היי פייב. אפילו מי שאתה לא מכיר מיכל ינאי. ואם אתה מכיר אתה זקן מדי, חיים סתכל עליי. בא לי לקום, לא בא לי לשבת, בא לי לרוץ, לא בא לי ללכת, לא רוצה לעצור. תן את הקצב, כי אם אתה לא מנגן תחזיר את הכסף.